א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח' וט' וי' וכ' ול', מ', נ' וס', אחר כך ע', פ' וצדיק וק' ר' ש' ת'. היי ילדים, מה שלומכם? התגעגעתי אליכם מאוד, כאן שובה, מהגן, אתם זוכרים אותי? אתם יודעים מה שכחנו? שכחנו לסיים ללמוד את כל האותיות. נשארנו רק 3 אותיות. ר', ש' ות'. אז בגלל זה רציתי לבוא ללמד אתכם. ללמוד אתכם ביחד. תראו. ר', ש' ות'. וואי, איזה כיף שאתם איתי. יאללה, נלמד ביחד, בסדר? בואו נראה. את האות ר', הנה ר'. אתם יודעים איזה צלילים יש לאות ר'? בואו נגיד ביחד. רע, רי, רה, רו, רו. נכון. לשין יש צלילים, אתם כבר בטח יודעים את זה לבד. שה, ש, שי, שו, שו. ותף גם, אתם בטח יודעים. אתם אלופים בלהגיד צלילים, כמו שעשינו בגן. תה, תה, תי, טו, טו. עכשיו בואו נראה איך כותבים. יש לנו פה את ר', מתחילים מלמעלה. ושין. 1, 2, 3 ות'. 1, 2, 3. וואו, מצוין. עכשיו, אני הבאתי חפצים שמתחילים באותיות. בטח גם אתם יכולים אחר כך למצוא בבית חפצים שמתחילים באותיות. אז תראו מה מצאתי. אני יראה לכם את מה שהבאתי. ואתם צריכים להגיד באיזה צליל זה מתחיל. טוב? אתם אלופים בזה. בואו נראה. בר' הבאתי רובה. רובה מתחיל תגידו אתם. ועכשיו אני אגיד. רו. צליל רו, נכון. עכשיו אני מראה לכם משהו שמתחיל בשין. צליל של שין. בואו נראה. זה שרשרת. שרשרת. תגידו לי באיזה צליל זה מתחיל. שרשרת. אתם צודקים, מתחיל בשע. ועכשיו יש לנו פה תות. תות מתחיל בצליל. תגידו אתם קודם כל. נכון, תו. איזה אלופים אתם. איזה כיף ללמוד איתכם. התגעגעתי אליכם נורא. אני מקווה שנחזור בקרוב, וגם אם לא, לפחות למדנו את כל האותיות. כל הכבוד לכם.